תציל, תציל. אתה זהב? מה תזוז? אתם קובעים שאיתנו. כן, אחי, אני אומר לך, משהו פה עזוי. משהו פה ממש עזוי, אני לא יודע מה זה. כדורים ליד קצת פעמים? אני צ... לא, היה דווקא אני סבבה, אני צריך כדורים לרובה. איזה רובה רגע? בוא נראה. הקטנים האלה, לזה, לזה. זה? כן. יש לי 26. הלאה, גם טוב. תודה. איך שדרג אותו גם. אני צריך שילדים, אני צריך משהו טוב, אני אשאר עם הקבוצה. תראה, תראה אחי, הם רוקדים. בוא נה אחי, הם טובים החברה האלה, לא יודע. יו, חסם אותי, אתה תהיה רול בוי. אין אחי, הרג אותי. אחלה אחי, הם שחקנים טובים, רצח. אחי, יש מצב שהוא ניצח אותם. אחי, הוא ניצח אותם. מן, מן, revive me, מן. מה, הוא משחק כאילו בסקוואט שלו, אתה יודע, הוא בשביל. שפר את הכרטיס. איזה מומחה הוא, אחי, הוא מומחה רצח. היי. הוא לא מכיר אותך, מה הוא עושה? הוא לא מצליח כי הנשקים מפריעים לו. נו הנה, רזתי. הוא אומר לך כאילו לזוז. יו. בוא נה. מה עם חיי? בוא נה, זה היה בכוונה. למה הוא עשה את זה? איזה אידיוט. מה קורה זה פה? זה שפוט שפה. בסדר. איפה זיפנר, הוא לא משחק? לא יודע. זיפו, אנחנו 24 אנשים אחרונים, אחי. ויש פה אנשים שוגעים.
מתכוון. לא עלינו. מה זה, מה זה, מה, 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 מה קורה פה? תגיד לי, אני לא מבין. אני לא אומר, אני יורה עלינו. לשיח, בוא ניכנס לשיח. אסטרטגיית השיח הכי טובה. אני תביא לי את בולבול, אני אעלה את הכוח. כך. מה זה, הוא לא נתן לי לצפות בכם, השבת. אבל איך זה נכון? הוא לא משחק? חשבתי משחק. לא ברור, אחי, לא ברור מה קורה איתו. לא ברור מה קורה איתו. יאללה שי, בוא בוא נלך לשיח. בוא נה, נהיה ממש קשה זיפו, אני לא יודע למה, אבל נהיה ממש ממש קשה. איך יכול להיות? לא יודע אחי, לא יודע, כאילו יותר מדי, ממש יותר מדי. תהיה משחק עם זיפו, מה זה? בוא שי, בוא בוא נחפש פה איזה... זה, אפשר לעזור אותך. בוא נחפש איזה שיח. במי אני צופה? מי זה הבחורה עם הבגד הצבעוני? אני. נחפש את שיח. הנה, אני מחפש שיח, אחי, לבצע את זממי. הנה. בוא נאחי, אתה לא מבין איזה אנשים טורפים אנחנו נמצאים איתם. הם כאילו, לא יודע, בנאים כאלה, זה ממש מוזר. אבל הם לא מכירים את אסטרטגיית השיח. שי, בוא תביא לי כדורים לשוטגן. הבאתי לך את הוולברין, אחי. יש לי 5. יש לי 4, בסדר. אנחנו ניקח את הרויאל. זיפו, איך באטנטי זיפו? אני לא יודע. נעליב? סך הכל נהנה. וואלה. כותב קוד, לא מזיינים את המוח. לקרוא חודשים סטקס. וואלה. קראו את ה-XP? איפה? לא אחי, לקחתי אותו כנראה. שי הולך למוות שלו בגלל הלוט. כרגיל. אני לא רואים אותי, אני שחור. מה זה לא רואים אותך אחי? לא, אולי לא רואים אותך, לא יודע. אלה משחקים ממש על הקצה של הזום. כן, כן. בוא. בואי נכנע. אני... הנה, יש שם עוד שיח, אחי. סבל את אימא? לא. נכנע לשיח, אחי. סבל את אימא. לך, אחי, בכיף. אני רוצה להישאר מקום אחרון. בוא נע, אחי, הוא מציל אותו. בוא נע. מה קורה שם? הם חבר'ה מטורפים. אני יש לי לוט לנצח את המשחק הזה. וואי אחי, 5 אנשים. ניצחנו את המשחק, אחי. יש עוד בן אדם אחד.
שי. שי. שי חי? שי לא מת? יש עוד בן אדם אחד, ויפו, לקחנו רויאל, אחי, אני לא מאמין. מה זה? איפה החבר? איפה החבר? מה סתום? הם שתיהם ביחד ואתם שתיכם ביחד? למה אתם משחקים סקוואד? לא יודע, כבר נשארנו, כי התחלנו עם נאור, אז נאור היה סקוואד. למה נאור הלך? אין לי מושג, אחי. נאור בצבא אולי, אני לא יודע. תודה רבה. נגמרו לי הבניות, כוס עמק. טוב. איפה הבחור הזה? איך הם מחפשים אותו, אחי, יו. איפה, אחי? איזה אחי, הוא נותן לנו בסנייפרים מלמעלה. זיין אותך, חי. כן. אימא, הרג אותי. אתה לא ראית מה עשיתי, רקדתי. הוא יראה לי שרקדתי. ברור שלא ינצח אותך. הנה, הוא נזיק לי. טוב. פגעתי בו קצת. איפה החברים? למה הם לא באים לעזור לך? אבל אני לא יודע, אחי. נראה לי הם הולכים אליו רגלית. לא יודע, אחי. אחד עושה לה סנייפר. הוא בהיי גראונד, אחי, הבן זונה הזה. אחד עם יר ואחד עם... תבנו אליו, פה יש תיבה למעלה, מה זה? מה צריך תיבות עכשיו? תקחו לי את הרפיס. הנה מישהו עליו. עולה אליו. לך איתו, לך איתו. כן, כן. הוא לחם שם לבד, חבל. אני עולה איתו, אחי. לא, איזה נוב אני, איזה נוב. אין לך בניות. בוא נקווה שהוא ייפול, אני יודע. מה זה, הוא למטה? אה, לא, זה אחר. אני רואה מה הוא עושה. הוא מחפש אותו, לא מחפש אותו. הזון הבא לא יהיה שם. הוא בטח מתחבא באיזה קובייה. הזון הבא לא יהיה שם, אחי. מי עוד? הוא יזיין אותו, אחי. הוא עושה לו אדיטים. הנה, הרגת. הוא רק עושה חפה שלו כמעט שם שבע עשרה HP. חזק מאוד. תבין אור עשה לו, הוא בא לה מאחורה, אתה לא יודע אור עשה לו. מה אתה אומר? הלחם איתו, חזרה מסביב, אתה חטא.